כל עם ישראל הקדושים והתאורים, בוקר טוב לכל הקבוצות הקדושות, ברוכים תהיו, יהי רצון שנזכה להגדיל תורה ולהאדירה. לעילוי נשמת חיים בן אביגיל, ולעילוי נשמת עליזה בת מזל, ונאסר בן אשמת ויוסף. רק להזכיר, היום יום פטירתו של משה רבנו, טוב להדליק נר של שמן, להגיד איזה פרק מפרקי אבות, נשים, גברים, יכולים ללמוד איזה פרק אחד להזיק ולהגיד תהילים, גם טוב, גם לנשים, גם לגברים, ולבקש על אמונה, להיות צדיקים, זה הכי חשוב, שאדם יבקש על עצמו שיהיה צדיק. טוב, אני ממשיך, בהלכות כיבוד הורים. אנחנו דיברנו על הקדיש, כמה מעלתו גדולה, כמה הוא מעלה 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 את ההורים בדרגות גבוהות, אפילו הורים חילוניים זה עוזר להם, להגן עליהם מן הפורענות, להכניס אותם לגן עדן, ועל זה הדרך. לעניין ההפטרה, עליית מפטיר מסוגלת מאוד מאוד לעילוי נשמתו של הנפטר, בלבד שיודע לקרוא את ההפטרה מילה במילה, בדקדוק ובטעמים כאובן. אבל אם הוא לא בקיא בקריאתה, הנכון שלא יעלה מפטיר, אלא יעשה עליית משלים. שיש בקדיש, וטוב שיקנה את עליית מפטיר, ויכבד באדם שיודע לקרוא את ההפטרה כהוגן, זה אותו דבר בדיוק, כן, לעילוי נשמת הנפטר. רק שזה שאומר לפני כן, נגיד, לפני שהוא עולה, לעילוי נשמת הנפטר ככה וככה. כך כותב רבנו עובדיה יוסף בהליכות עולם. הוא מביא איש המעשה ברבי עקיבא, שראה אדם אחד שהיה ערום בשחור כפחם. רבי עקיבא היה רואה בשתי עולמות, גם בעולם מה קורה בגיהנום, גן עדן, הכל היה רואה, היה צדיק גדול. והוא ראה אדם שהיה שחור כפחם, היה טוען על ראשו מטען גדול של העצים. היה רץ כמו סוס היה רץ. גזר עליו רבי עקיבא שיעמוד. רבי עקיבא יכל לגזור, היה צדיק גדול. כן, גוזר ומקיים. גם שאל אותו האיש, למה אתה עושה כזה, עבודה קשה כזאת? כן, האם אתה עבד? אדונך עושה לך ככה כל כך קשה, תהיה קשה עוד, אתה הולך ערום ככה? אני אפדה אותך מידו. ואם אתה עני, אז אני אעשה אותך עשיר. אמר לו, בבקשה, תעשה טוב, אל תעקבני. שמה ירגזו עליי אותם מלאכי חבלה, הממונים עליי. אמר לו, מה זאת אומרת? מה זה? מה מעשיך? סיפר לו אותו האיש, כי הוא כבר מת בעולם, שהוא נפטר מהעולם, כן? וכל יום שולחים אותו הממונים עליו לכתוב העצים, שורפים אותו בהם. אמר לו, בני, מה הייתה מלאכתך בעולם הזה? אמר לו, אני הייתי גבאי של מס הכנסה. והייתי מראשי העם. ונושא פנים לעשירים, והייתי הורג העניים. אמר לו, כלום שמעת מן הממונים עליך, איך אפשר לתקן, יש לך תקנה להיפטר מהעונש הזה? אמר לו, שמעתי שאחרי הפרגוד, כן, שאם היה למסכן הזה בן שעומד בקהל ואומר ברוך הוא את השם המבורך, ועונים אחריו כל העם ברוך השם המבורך לעולם ועד, או יאמר קדיש ועונים אחריו יהיה שמי רבה, כן, מבורך, מיד פותרים אותו, את האיש הזה מן הפורענות. עכשיו, אותו איש לא הניח שום בן בעולם, כן? ועזב את אשתו כשהיא מעוברת, והוא לא יודע אם נולד לו בן זכר, בת נקבה, נולד לו בכלל משהו, כן? הוא לא יודע מי לימד אותו, ולא יודע כלום, שום דבר. טוב, אז אמר לו, חשב אותו רבי עקיבא לשמו, אמר לו, השם שלי זה עוקבה, שם אשתי שושיבה, ושם עירו, העיר שלי לא דייקה. טוב, מיד הצטער רבי עקיבא צער גדול, הלך ושאל עליו באותו מקום. אנשי המקום אמרו לו שישחקו עצמותיו של אותו רשע, טוב שמת, כן? שאל את אשתו, אמרה לו, אם אחי זכרו אמן מן העולם. שאל אם יש לה בן, אמרה, יערל, עליה הוא עם גויות כל היום, אפילו מצוות מילה לא קיים. מיד הלך רבי עקיבא אליו, נטלו, דיבר איתו, כן, הוא צדיק, יכל להשפיע עליו. כן, הלך, לקח אותו איתו, לימד אותו תורה, לימד אותו קריאת שמע, לימד אותו ברכת המזון, והעמיד אותו לפני הקהל ואמר קדיש, ברכו את השם המבורך, כן? ושאומרים שהוא עלה הפטרה ומפטיר, ואז זה הדרך, באותו שעה שהוא אמר את הקדיש, מיד התירו את אותו איש מן הפורענויות, ובא לרבי עקיבא בחלום, אמר לו, יהי רצון שתנוח דעתך בגן עדן, כשם שהנחת את דעתי מדינה של גיהנום. מיד פתח רבי עקיבא ואמר, יהי שמך, כן? יהי שמך השם לעולם, וזכרך לדור ודור. עד כאן במסכת קלה, כך הוא כותב, רבתי פרק א', בזוהר, הוא מביא גם את המעשה הזה, אבל
הוא אמר, כשם הוא כותב, שרבי עקיבא לימד אותו לקרוא את ההפטרה. אחרי זה הוא לימד אותו לקרוא תורה. ואז נגלה לו המת בחלום ואמר לו, רבי עקיבא, הקדוש ברוך הוא ינחמך כמו שנחמתני, כי בשעה שאמר בני את ההפטרה, הוציא אותי מהגיהנום. בשביל שהתפלל ואמר קדיש, הכניסו אותי לגן עדן. וזה הדרך. אז אנחנו רואים כמה גדולה מעלת ההפטרה, יהי רצון שנזכה לחיים טובים וארוכים, אמן כן יהי רצון.